כשאנחנו מטיילים בלילה באחד הרחובות, ואיזה איש שאנחנו רואים אותו עוד מרחוק, כי הרחוב שלפנינו מתגבע והירח מלא, רץ מולנו. לא נתפוס אותו, גם אם הוא חלש ולבוש בלועים, וגם אם מישהו רץ אחריו וצועק, אלא ניתן לו לרוץ הלאה. כי לילה, ולא אנחנו אשמים שהרחוב שלפנינו מתגבע, מואר באור הירח המלא. וחוץ מזה, אולי תכננו השניים את הרדיפה הזאת להנאתם, ואולי הם דולקים אחרי איש שלישי, ואולי הראשון נרדף על לא עוול בכפו, ואולי השני מתכוון לרצוח ואנחנו נהיה שותפים לרצח, ואולי אין כל קשר בין השניים, והם פשוט רצים אל מיטותיהם, כל אחד על דעת עצמו. ואולי הם סהרורים, ואולי יש לראשון נשק. ולבסוף, האם אין לנו הזכות להיות עייפים? האם לא שתינו הרבה מאוד יין? אנחנו מרוצים שגם את השני איננו רואים עוד.